אני זוכרת שזה ערב שבועות, אנחנו מתארגנים כזה, זה היה ממש אווירת חג, ופתאום יש לי טלפון שכתוב לי שם ג'יי לוי, משתילי לי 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 לי, ככה קראתי לזה, זה הפרופסור שעושה את ההשתלות, פרופסור ג'יי לוי, ואני, היה 4:20, משהו כזה, אנחנו אמורים בערב לצאת, להיפגש עם המשפחה, ואני רואה את הטלפון ואני לא מצליחה, אני כאילו בהלם שאני רואה את המספר שלו, אני בהלם שאני רואה שזה הוא. שלום פרופסור לוי. היי מוציק. אהלן, וואי. כן, מאוד, תשמע, היא... אני תיארת לעצמי שמתי שזה לא הייתי מתקשר, היא הייתה ככה מגיבה. כן. אז יש לנו ככל הנראה תורמת מתאימה, אני אפילו לא הספקתי להגיד לה, אני תמיד אומר את זה שההחלטה סופית, אם אנחנו מתקבלת רק בדקה ה-90, שאנחנו בעיניים תכלס רואים את הלב הנתרם, אבל כל הנתונים עד עכשיו, מעודדים. שהיא תורמת טובה, ואנחנו רוצים שהיא תגיע ישר למחלקה, ובהמשך הערב או הלילה, אני עוד לא יודע באיזה שעה, אנחנו נתקדם, אוקיי? בסדר גמור. אתה יכול להגיד לי מה גילה של הבחורה? בחורה צעירה, בת 16. אני שמעתי 16. כאילו, מה זה ילדה? אני הייתי בהלם. אנחנו הגענו ושמו אותי באיזה חלל כזה שמתחילים לארגן אותי לניתוח לפני החדר ניתוח. עושים את כל הבדיקות, המשפחה שלי פה, הרופאים, משתוללים, הולכים מכאן לכאן. יש מין איזה מתח כזה באוויר. אבל רק אחר כך ידעתי ובאמת פה היה איזה וילון. ורק אחר כך גיליתי שבווילון מאחוריי הייתה ליאל. כאילו התחילו להכין אותה לניתוח קצירת האיברים שלה. אני לא ידעתי את זה. אני רק ידעתי את זה אחר כך בעקבות כי אנשים, אף אחד לא יודע, לא מספרים לאנשים את הדברים מאחורי הקלעים. יכולים להסביר לי מה היה בניתוח עצמו מבחינה רפואית. ופתאום גיליתי את הדברים האלה, זה היה ממש ממש קשה. הזיכרון הראשון שלי מהניתוח בהשתלת לב, שהתעוררתי, גם כן, זה התעוררתי, לא פתחתי, אני זוכרת את הראש שלי, ואני באכזבה הכי גדולה של החיים שלי. אני מרגישה שאני כמו לוויתן שנפלט מהחוף ולא נמצא במים שלו, ואני נחנקת. ואמרתי לעצמי, אימא'לה, כאילו, זה השתלת לב, איזה סיוט, אני לא רוצה את זה. כאילו, יש לי זיכרון מאוד קשה עם הדבר הזה. ב4 שנים הראשונות, אני הייתי בן אדם אני הייתי בדיכאון מטורף. היה לי מאוד מאוד קשה. לא הצלחתי להתמודד עם הרעיון הזה, שיש לב חי של מישהו שמת עכשיו. לא יכולתי להתמודד עם הדבר הזה. אני התמוטטתי מזה. זה פגש אותי בכל מיני מקומות אישיים שלי, של האישיות שלי. שכאילו אם מצפים ממני משהו אז עוד יותר קשה לי, ואני שונאת להתחייב ואין לי כוח להתחייב, וכאילו שמו עליי איזה משהו שאני צריכה לשמור עליו, להציל אותו, להיות ילדה טובה, להיות כל מה שאני לא יכולה לשאת עם עצמי, אז עכשיו אני צריכה של עוד משפחה, לתת איזה הייתי אמורה להיות איזה מודל למשהו, ולא עמדתי בזה. את עכשיו אחראית על הדבר הזה, יש כאן בית מקדש, ואת צריכה לשמור על הדבר הזה. עכשיו, אני לא שומרת על הבית מקדש הזה. אני מי שאני, ואני יכולה גם לעשן, ואני יכולה להיכנס למים שאסור, ולעשות קעקוע שאסור, ויש את המבנה האישיותי שלי, וזה מוטט אותי. ואז ממש הייתה לי שיחה עם דלית, דיברתי איתה, הייתי חייבת להגיד, זה לקח איזה 2-3. אני זוכרת שבכיתי שהיה לי ממש קשה עם זה, אמרתי לה,
אני מתחננת, אני חייבת, בבקשה תעזרי לי להוציא את האחריות הזאת שאני כאילו חייבת לכם, אני לא יכולה לעמוד בזה, אני ממוטטת. אני מתמוטטת, אני לא יודעת איך להודות לכם. היו לי כמה אירועים של איזה חיבור עם ליאל, שאני בחיים שלא ראיתי אותו במציאות, כן? אני לא מכירה אותה, אני רק שמעתי על הסיפורים ואני רואה תמונות שלה ווידאוים שלה. אבל היו לי כמה רגעים בחיים שממש היה לי איזה, כאילו היה לי איזה סנכרון מטורף איתה, שהיינו באיזה משהו מחובר. הראשונה הייתה ממש, בשנה הראשונה היה לנו איזה אירוע בשיבה של כל המשפחות של התורמים עם הנתרמים, עם המושתלים, והתחבקתי עם האחיות של ליאל, ועם אמא של ליאל של דלית, שאני מתה עליה, קוראים לה דלית, ותמיד היא שמה פה את היד, ואז אני ניגשת להתחבק עם רפי, עם אבא של ליאל, אבל היה שם משהו, שאני לא הייתי שם, אני כאילו קפצתי אני הרגשתי שאני בתוך גוף של מישהו, שאני כאילו עוד שנייה מתנשקת איתו, אבל בצורה כאילו, אני לא יכולה אפילו להסביר את זה, זה משהו שהוא לא ראוי כאילו מבחינתי, ואני כל כך נבהלת בראש שלי שאני כאילו קופצת החוצה, ואני רצה למוסיק ואני אומרת לו, מה עשיתי עכשיו? מה עשיתי לרפי? אז הוא אומר לי שום דבר. אמרתי לו, אתה בטוח שלא? אני ממש הייתי בתוך, אני לא הייתי אני, נבהלתי מזה מאוד. באמת אין לי מילים, אני לא יודעת באמת איך במילים אפשר לתאר את הדבר הזה, אבל אני חוויתי את המצב האנרגטי כנראה, כי אני לא יודעת מה קורה לבן אדם שהוא מת. המצב האנרגטי שהיא נמצאת בו ליאל, וידעתי מה הבן אדם המת הזה כאילו מרגיש עכשיו. שזה באמת משהו שאי אפשר להרגיש אותו כשאתה חי, כמו הקו הישר הזה שאין כלום, אבל הכלום הזה זה הדבר הכי מרגיע ונעים בעולם. אני לא יודעת איך להסביר את זה. כאילו היא אין לה את הדבר המלחיץ הזה שהיא רואה את המשפחה שלה בוכה וכולנו בדיכאון וזה. אין, זה מין מצב שאתה לא במצב הזה, אתה באמת יקום אחר של איזה משהו שלם כזה, לא? של שקט, אין את כל הרעשים שיש בתוך המוח שלנו, אין כלום, אבל זה הכי הרבה. לא יודעת, יש לי צמרמורת, כי אני ממש זוכרת את הסיטואציה, אני ממש התקשרתי לאמא שלה לספר לה על זה. אמרתי לה, תשמעי, היא במקום שאין בה את כל מה שאנחנו מרגישים, את כל הכאב שלנו, את הסבל שלנו, את הגעגוע, אין, זה חוויה אחרת. אני הייתי מתעוררת בבהלה מטורפת מחלומות, ואני יודעת שבבית שאני נמצאת פה, יש פה ילדה, יש פה אבא, ואני לא יודעת מי האמא בבית הזה. לא הבנתי מי אני בכלל, כאילו. אני לא בן אדם בריא, אני חולה, אני מושתלת לב, אני חיה על כמויות אדירות של כדורים, יש לי המון תופעות לוואי, אני כל 3 חודשים במעקב של יום רפואה מלא, בצנתורים, ויש דברים שאני לא יכולה לעשות, אני מתעייפת מאוד מהר, יש לי רעד כזה פנימי בגוף, אני לא יכולה ללכת הרבה, כי גם החרדות, המחלה היא גם חרדה, זה חרדת מוות הזאת, היא יצור קשוח מאוד. אני בלילה באיזה אירוע מאוד מאוד מטורף שלי, באיזה חלום, שאני בועטת ואני כנראה באיזה זעם או משהו, ופתאום רפי, שזה אבא שלי, אל התורמת שלי, נמצא כאן מול הפרצוף שלי, בחלום, כאן. והוא מסתכל עליי ואומר לי, בנחת.
ולפני 3 שנים בערך, עם כל הפחדים שיש לי בעולם, פתאום היה לי איזה קול פנימי כזה שלי עם עצמי פעם ראשונה בחיים בערך, שהבנתי שאסור לי לחיות ככה יותר. אני כבר לא רק מושתלת לב, אני אישה, אני אימא, אני פרודה, אני רווקה, אני באמת ב3 שנים האחרונות מנסה להגיד כן לכל דבר, גם אם הוא מפחיד אותי. גם אם הוא מפחיד אותי. גם בגלל שאני במין קהילה של אומנים, ואני רואה המון אומנות, והמון אנשים מתעסקים בלב. ולפעמים כשאני מסתכלת על זה, אני אומרת, אבל אף אחד לא באמת מבין, כאילו, זה לא... יש עוד לבל של הלב הזה שאתם מדברים עליו. כאילו, אבל כן, לב... זה כבר לא סתם לוי כזה. לב אצלי זה מתנה, זה משפחה, זה חיים.